le sélectionneur à Genève est sur le terrain, a pris plusieurs mesures en ce qui concerne les hostilités au Proche-Orient. Et ces délégués ont déjà demandé trois choses au gouvernement intéressé, aux trois gouvernements intéressés. Nous avons demandé à recevoir les listes des prisonniers de guerre de part et d'autre. הצלב האדום בז'נבה נקט באמצעים ביחס לקרבות במזרח התיכון. נציגיה ביקשו את רשימות השבועים מהצדדים וכן רשות לבקר את השבועים מהצדדים. נקטנו באמצעים שכוונתם לאפשר להחזיר במהירות האפשרית שבועים פצועים קשה משני הצדדים. אשר לרשימות, הצלב האדום מתחיל לקבל את הרשימות הראשונות של שבועים אלה. קיבלנו את הרשימות הראשונות של שבועים ערביים בידי ישראל, ויש לנו שמות של שני שבועים ישראליים המצויים בידי לבנון. אשר לשבועים ישראליים בידי מצרים וסוריה, אין לנו עדיין רשימות רשמיות מממשלות אלה, אבל אנו ממשיכים בצעדים כדי לקבל רשימות אלה במהירות האפשרית, זאת אומרת בימים הקרובים. האם ביקרו נציגיכם אצל השבועים? שאלתי את הגברת בורי. Nous avons également fait des démarches pour visiter les prisonniers. Ces visites ont commencé. פעלנו גם כדי לבקר את השבועים. ביקורים אלה החלו בישראל אצל השבועים הערביים. בלבנון ביקרנו כבר את שני השבועים הישראלים, הפצועים קל ככל הנראה והנמצאים בבית חולים. כמו כן, ביקר נציגנו בקהיר ביום שני, ה-16 לאוקטובר, שישה שבועים ישראלים פצועים המצויים בבית חולים בעיר. נציגנו בסוריה הבריק לנו לפני יומיים שקיבל הבטחה מממשלת סוריה שיוכל לבקר את השבועים הישראלים שבידיהם בימים הקרובים, זאת אומרת ללא ספק עוד השבוע. J'ai obtenu l'assurance du gouvernement syrien qu'il pourrait visiter les prisonniers de guerre israéliens dans les jours qui suivent, c'est-à-dire sans doute encore cette semaine. מה אומרים הדוחות של נציגיכם על מצבם של השבועים? שאלתי את הגברת בורי. En ce qui concerne l'état des prisonniers de guerre qui ont été visités par les délégués du CICR, אשר למצב השבועים שנציג הצלב האדום ביקר, אתם מכירים את הסודיות של הצלב האדום. למעשה, נציגינו עורכים דוח על מצב השבועים, ודוח זה מועבר אך ורק לממשלות הנוגעות בדבר. לכן לא אוכל להתייחס למצב הגופני ומצב רוחם של השבועים. מהו מספר השבועים הפצועים בידי המצרים ובידי הסורים? האם נעשה משהו בקשר להחלפת שבועים פצועים? ומה בקשר להחלפת שבועים כוללת? שאלתי את הגברת פרנסואז בורי, עונה דוברת הצלב האדום. אנו ממתינים לקבל רשימות מעודכנות ודוח מדויק של מצב פצועים אלה. הצלב האדום הציע לשלושת הממשלות להחזרת שבועים מיידית של השבועים הפצועים קשה. למעשה, האמנת ג'נבה אומרת ששבועים פצועים קשה יוחזרו מיד לכשמצבם הגופני ירצה זאת. לכן, הצלב האדום, אשר לא מטוס שנמצא לרשותו על ידי ממשלת שווייץ, מקווה להחזיר עוד השבוע את השבועים הפצועים הראשונים למדינותיהם ולקבל את הטיפול בארצותיהם. צעדים אלה ננקטים לשני הצדדים, הערבים והישראלים. לגבי החלפת שבועים כללית, האמנת ג'נבה אומרת שהחלפה כזו יכולה להתבצע אך ורק עם תום מצב הלוחמה. לכן הצלב האדום טרם נקט צעדים בכיוון זה. הצלב האדום יעשה זאת מיד כאשר המצב מבחינת הקרבות יאפשר זאת.